אז היום אני עושה סרטון מאוד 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 מבוקש. אני חושבת שבאינסטגרם כל פעם שאני מעלה תמונה של משהו שאכלתי או ספורט או כל דבר שקשור לזה, תמיד שואלים אותי, בבקשה, בבקשה תעשי סרטון על מוטיבציה לספורט ומוטיבציה לאור חיים בריא. והרבה זמן הייתי צריכה כזה לשבת ולחשוב על זה, כאילו מה אני יכולה להגיד בסרטון כזה, כי כאילו מוטיבציה, כאילו איך אני יכולה לתת לכם מוטיבציה, איך אני יכולה לתת לכם טיפים על איך לצאת מהבית ולעשות ספורט, או אפילו לעשות את זה מהבית, או לא משנה, אבל כאילו הייתי צריכה לחשוב על זה ממש, אז לקח לי הרבה זמן, עשיתי לעצמי רשימה ממש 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 ארוכה של טיפים ממש פרקטיים, רציתי לעשות כזה ממש נקודות, שיהיה כאילו פשוט, ולא כזה לשבת כאן ולהגיד לכם, כן, פשוט כאילו תקומו בבוקר וזה... זה לא עובד, אני מכירה את זה. אני חושבת שהדבר שכל המהפך שבא ממני, עם כל המחשבה שלי לכיוון ספורט, כי אני לא אחת שלא הייתי הולכת לחדר כושר שהייתי בתיכון או משהו כזה, ולא מאוד היה לי, אני חייבת להגיד את האמת, לא מאוד היה לי מודעות לכאילו אור חיים בריא, עד לשנים האחרונות, ואצלי לפחות, אני יכולה להגיד לכם את האמת, שכל פעם כאילו תקפתי את זה ממקום של אני רוצה להתחתב, אני רוצה להרזות, אני רוצה שהגוף שלי כאילו ייראה יותר טוב, זה אף פעם לא הרזיק מעמד. אני חושבת שמוטיבציה אמיתית זה משהו שצריך להסתכל על משהו כטווח ארוך. כאילו צריך לחשוב באופן כללי על זה שאתם רוצים להיות פרקים, בכושר, או באופן כללי שאתם רוצים להיות בריאים. כי להגיד אני עכשיו עושה דיאטה, או ממש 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 אוכלת בריא ונקי ולתקופה, עד שאני אוריד 3 קילו, אז ברגע שתגיעו ל3 קילו האלה, אתם פשוט תחזרו להרגלים הישנים שלכם, הכל יחזור, ואתם לא תהיו בריאים. ואני חושבת שהשינוי הבאמת גדול שקרה אצלי, כשהפכתי את ספורט לכאילו חלק בלתי נפרד מהשגרה שלי, זה שהפסקתי לחשוב על יעדים, הפסקתי לחשוב על אני רוצה להוריד 2 קילו, אני רוצה להתחתב, חשבתי אני רוצה להיות אישה בריאה, אני רוצה בעוד 10 שנים שיהיה לי כוח לרוץ אחרי הילדים שלי, שיהיה לי כוח לקחת אותם, לעשות איתם סקי, לעשות איתם כל מיני דברים בחוץ, בטבע אם אני רוצה, שאני אוכל לשחות איתם בבריכה, שיהיה לי את כוח הזה פיזית להיות כאילו אמא בריאה וצעירה בנפש ובגוף לילדים שלי. זה היה כאילו ממש שינוי משמעותי מבחינתי עם ספורט, עם מוטיבציה לספורט. ולגבי תזונה, אני חושבת שכשהיה לי סכרת הריון, זה הכניס בי הרבה הרבה פרופורציה לזה שאם אני לא אשמור יותר טוב על מה שאני אוכלת, עלול להיות לי סכרת, ואני יכולה באמת פשוט להיות חולה בגלל מה שאני אוכלת. וככל שאני מתבגרת, אני רואה איך אנשים סביבי, לצערי, ככה זה החיים, נהיים חולים מכל מיני מחלות. אני פשוט חושבת שהגוף שלנו, כאילו, זה שלנו. זה הדבר היחיד שישאר איתכם תמיד. כסף יבוא וילך, וחברים יבואו וילכו, וכל דבר בחיים יבוא וילך, והדבר היחיד שישאר איתכם מהיום שאתם נולדים עד היום שאתם מתים, זה אתם, הגוף שלכם. הגוף שלכם זה כאילו הדבר הכי יקר בעולם בשבילכם. ככה זה, ככה אני כאילו רואה את זה, וככה אני מתייחסת לגוף שלי. ולכן אני מתייחסת לספורט ותזונה נכונה בתור משהו שאני עושה לעצמי, אך ורק לעצמי, ולא בשביל להגיע לאיזשהו יעד. זה אך ורק בשביל לשמור על השמחה שלי, על הבריאות שלי. אתם יודעים שכשעושים ספורט אז כאילו אנחנו אנשים הרבה יותר מאושרים, זה כל כך נכון, זה מוציא סטרס, זה עוזר לישון טוב בלילה, זה עוזר לאקנה, זה עוזר לחילוף חומרים, זה עוזר לכל כך הרבה דברים, ועל הדרך זה גם עוזר לכאילו חיטוב הגוף והרזיה, אם זה משהו שאתם רוצים. אבל אני חושבת ש דבר ראשון, מבחינת מוטיבציה של איך לעשות ספורט ולהתמיד בספורט, זה להפסיק לחשוב על זה בתור יעד של אני רוצה לרזות. תחשבו על זה בתור אני רוצה להיות בריאה. ועל הדרך, אם תרזו, זה יהיה סבבה ומגניב. הטיפ השני לגבי שינוי אולי תפיסתי או בראש שלכם, זה פשוט תמשיכו להגיד לעצמכם, אתם הבן אדם היחיד שבשליטה לגבי זה. אף אחד אחר לא יגרום לכם ללכת לחדר כושר. גם אם נרשמתם עם חברה כדי לעשות את זה ביחד ולדרבן אחת את השנייה, זה משהו שיכול ככה לדרבן בהתחלה ולהרזיק אולי כמה חודשים, אבל זה לא
שנים, זה לא לטווח רחוק. הבן אדם היחיד ששולט בהחלטות שלכם, בחיים שלכם, בבריאות שלכם, באיך שתראו, הכל זה אתם, אתם בשליטה מלאה, ורק שתבינו שאתם היחידים שיכולים לשלוט באיך שהגוף שלכם מרגיש ונראה, אז אתם תבינו שאף אחד אחר, כאילו אף אחד לא יעשה את זה במקומכם, אתם צריכים פשוט לקום מהספה, לעשות ספורט. יש משהו בספורט שסופר ממכר, בהתחלה, כאילו בהתחלה זה נורא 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 קשה, ואתה כאילו מתחיל עם סופר מוטיבציה, ואני עושה מנוי לחדר כושר, ואתה הולך איזה 4 פעמים, ואז כזה, אוקיי, לא בא לי יותר, ואז לא הולכים יותר לחדר כושר. מכירים את זה? אז אני יכולה להגיד לכם שגם מניסיון, תשלום על מנוי זה לא משהו שבאמת נותן מוטיבציה. להרבה אנשים זה יכול לעזור, כי כאילו אתה אומר, מה, אני מבזבז כסף, אני אלך לחדר כושר, אבל אני שמה לב שגם זה משהו שיכול להרזיק כזה 2-3 חודשים, אבל באיזשהו שלב כאילו כל כך לא אכפת לך שאתה אומר, טוב, כן, ואז אתה מתחיל לצחוק על זה עם חברים שלך, שאתה אומר להם, כן, כן, יש לי מנוי, אבל אני לא הולך, וזה כאילו מצחיק אותך שאתה מבזבז כסף, אבל אתה לא באמת הולך. אז בעיניי גם, כאילו, להוציא כסף על חדר כושר זה לא משהו שבאמת באמת יכול להרזיק מוטיבציה לאורך זמן, זה משהו מאוד מאוד זמני. טיפ פרקטי זה תעשו מה שאתם אוהבים, כי יש כל כך הרבה שיטות היום בספורט, יש יוגה ופילאטיס ויש כאילו קרוספיט ויש מאמנים אישיים שעושים TRX ויש משקולות ויש אירובי ויש גם באירובי יש כאילו ריצה ויש זומבה ויש ספינינג ויש כל כך הרבה סוגים של ספורט שאפשר לעשות היום. כולם טובים ולכולם יש יתרונות, יש כאלה שהם יותר שורפים שומן, יש כאלה שהם יותר מכתבים, אבל הכל טוב לגוף, כל עוד אתם כאילו קמתם מהספה ועשיתם משהו זה כבר טוב, ולכן אני חושבת שאל תתפסו לזה שכולם אומרים עכשיו שזה הדבר הכי טוב וזה הדבר הכי בריא, תעשו מה שאתם אוהבים, כי אם אתם לא תעשו מה שאתם אוהבים אתם לא תעשו בכלל. אני מאוד באופן אישי אני מאוד מאוד אוהבת להרים משקולות, ולכן זה משהו שאני כאילו כל עבודת החיטוב אני אוהבת את זה הרבה יותר מאירובי. להגיד שאני לא עושה אירובי, אני עושה, אבל אני עושה אותו הרבה פחות, וזה בסדר. לפני אימון כושר, אני עושה 20 דקות אירובי. אני לא מאלה שירוץ מרחקים, ואף פעם לא הצבתי לעצמי יד של להיות כזאת שרצה מרחקים, כי אני יודעת שאני לא אוהבת את זה, ואני לא אתחבר. בלי קשר, יש לי בעיות ברגיים, אז אני יודעת שזה גם לא יתאים לי. מה שכואב לי, אני לא רוצה לעשות. אני מאוד מאוד אוהבת זומבה. אבל כשהייתי עושה זומבה בתדירות גבוהה, התחיל לחוב לי בקרסוליים ובברך. הבנתי שזה לא נכון לי, כל הקפיצות האלה. וככל שזה היה כואב לי, פשוט לא רציתי לעשות את זה. אז אל תעשו משהו שפוגע במבנה גוף שלכם, או אם יש לכם פציעות או דברים כאלה, ותעשו את מה שאתם אוהבים. כי שוב, לעשות, גם אם אנשים צוחקים עליכם ואומרים לכם שיוגה זה לא ספורט, יוגה זה הכי ספורט, כן? אם אתם עושים יוגה ומתמידים ביוגה, אתם הכי מתחתבים, זה כל כך בריא, מבחינת שיווי משקל, וכל הגוף, ואתם יכולים לשרוף מלא קלוריות, ולהזיע, ונורא תלוי איזה יוגה, שאל תיתנו לאף אחד להגיד לכם שיוגה זה לא ספורט. מי צוחק עליכם שיוגה זה לא ספורט? זה אלה שלא עושים בכלל ספורט, כי אלה שעושים ספורט, כבר ניסו יוגה, ויודעים שזה קשה. והרבה פעמים אנשים שהם הכי בודי בילדרס, ומרימים משקולות, הם אומרים, אני לא יכול לעשות יוגה, זה קשה לי מדי. אז אל תיקחו, אל תקשיבו להערות השליליות מאנשים שמסביבכם, שהם בעצמם לא עושים ספורט, כי זה מקינה. זה מכינה, הם בעצמם היו מתים לעשות ספורט, והם לא עושים ספורט, והם מקנים בכם שאתם עושים משהו. אז כמו שאמרתי, כל עוד אתם עושים משהו ומתמידים, 2-3-4 בשבוע, ומשהו, אפילו אם זה הליכה של 20 דקות בחוץ, זה יותר טוב מכלום, ותאמינו לי, שאתם תרגישו הרבה יותר טוב עם עצמכם. אל תציבו לעצמכם ישר יעדים של אוקיי, אני עכשיו נרשם לחדר כושר, אני אלך 6 פעמים בשבוע לחדר כושר. תתחילו בקטן, אני אלך 2 פעמים בשבוע, אני אעשה פה 40 דקות, פה 40 דקות, ואז לאט לאט תוסיפו לעצמכם יעד של להוסיף עוד יום בשבוע, ועוד יום בשבוע, ולאט לאט, כי אם אתם מתחילים גם בכאילו, בום, מלא מלא אנרגיה, גם נפצעים ככה, וגם בעיניי זה כאילו ממש ממש קשה ולא מרזיק מעמד. אני הייתי מאלה שהייתי באמת הולכת כזה ממש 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 קצת, כל פעם כאילו הלכתי קצת, ואז לאט לאט עוד יותר ועוד יותר, ואז כשהזמן שלי אפשר לי, התחלתי ללכת כל בוקר, והיום אני באמת הולכת כל בוקר לאימון, חוץ משישי שבת, אני עושה לעצמי הפסקות בסוף שבוע כדי להיות עם המשפחה שלי, אבל באמצע השבוע אני כל בוקר עושה ספורט, ואתם לא מבינים איך זה שינה לי את החיים, ואת המצב רוח, ואת השינה, והכל, אני באמת התמכרתי, אז לא צריך ישר כל בוקר, תתחילו לאט,
אתם לא תקבלו פציעות, אתם יכולים ככה לגלות מה אתם כן אוהבים, מה אתם לא אוהבים, ושוב, אתם לא צריכים לרוץ לאיזשהו מטרה, כי המטרה שלכם זה לעשות ספורט כל החיים, תזכרו את זה, לכל החיים. תזכרו שההתחלה זה הכי קשה, אז אם אתם עושים 10 דקות ריצה, וזה ממש קשה לכם, זה בסדר. תעשו 7 דקות ריצה, ואז שהשבע דקות כבר יהפוך לכם ללא קשה, תעשו 10 דקות, וכשה10 דקות כבר יהיה לא כזה קשה, אתם תעשו 12 דקות, וכל פעם תעלו עוד עוד עוד, ואז תשימו לב, היי, יא, אני רץ שעה, כאילו, איך זה קרה? כי בהתחלה זה הכי הכי קשה, אז אל תעשו לעצמכם יעדים כל כך כל כך גבוהים בהתחלה, כי אתם לא תצליחו לעמוד בזה, יהיה לכם תחושה של כישלון, ואתם לא תתמידו עם הספורט, יהיה לכם פיזית, אתם כולכם תתפסו, אתם מכירים את זה שנתפסים אחרי חדר כושר, יש אנשים שמתים על התחושה, אני לא אוהבת להתפס, אני אוהבת להתפס כי זה נותן לי תחושה של וואי איזה כיף עשיתי משהו, אבל אני לא אוהבת להיות מאלה שכאילו למחרת לא יכולה לזוז, אני אוהבת כל פעם לקחת את הקצה היכולות שלי עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, וכל פעם להתפס כזה קצת ולא להגיע למצב שאני לא יכולה לעלות במדרגות. תחשבו טוב טוב מבחינת לוז, מתי ספורט מתאים לכם מבחינת הלוז? אני יודעת שאם אני אגיד לעצמי אני אלך כל ערב, זה לא יקרה, אני מכירה את עצמי, אחרי שאני מרדימה את הילדים וזה וזה, אין לי כוח, זה לא יקרה. אם אני לא יקום ב-6 בבוקר וב-7 אני אהיה בחדר כושר, זה לא יקרה. אני אישית למדתי על עצמי שאני מעדיפה לעשות את זה בבוקר, לפנות את זה כאילו מהיום שלי ולהמשיך עם כל היום שלי ו... ככה זה הרגל שלי, יש אנשים שהם ממש לא אנשים של בוקר, אז תגידו, כל יום בין השעה 7-8 שגם ככה, אין שום דבר בטלוויזיה שאני אוהב לראות, או לא יודעת מה, אני הולך לעשות ספורט, גם אם זה בבית, גם אם זה הליכה בשכונה, ריצה בשכונה, לא משנה מה. תשימו לעצמכם יעדים הגיוניים מבחינת הלוז גם. אתם רואים שיש לכם שבוע מפוצץ, אל תגידו השבוע אני הולך 4 פעמים השבוע, כאילו לחדר כושר, זה לא יקרה. אתם רואים שיש לכם שבוע מפוצץ, תגידו אני, המטרה שלי זה ללכת פעמיים. שימו ביומן שלכם מראש, לפני שהיומן שלכם מתמלא גם את הבמת שעות סגורות לחדר כושר, ככה אני עושה. אני מראש סוגרת לעצמי שעות קבועות כאלה, ואז כשאני הולכת לקבוע פגישות או לא יודעת מה, אני לא יכולה לקבוע כאילו שם, כי כבר יש לי אימון. ואם אני צריכה להזיז אימון, אז אני כבר מזיזה אותו פשוט ליום אחר. אני לא כאילו אומר, טוב, אני אמצא הזמן. שימו את האימונים מראש ביומן שלכם, ותקבעו את היומן שלכם מסביב לזה. כי אתם צריכים, כדי באמת להתמיד ושיהיה לכם מוטיבציה בספורט, להגיד, ספורט מבחינתי זה בסדרי העדיפויות שלי מאוד מאוד גבוה, ועבודה זה גם גבוה, ומשפחה זה גם גבוה, ופנאי זה גם גבוה, אבל ספורט זה לא מתחת. הרבה אנשים רואים את זה ככאילו אם יהיה לי זמן אחרי עבודה וילדים וזה וזה, זה אני אלך לחדר כושר. לא, מבחינתי זה בסדרי העדיפויות זה כאילו ממש גבוה אצלי. תחשבו גם על מיקום, יש נשים שלא מתחברות לחדרי כושר איפה שיש גברים, אז תמצאו חדר כושר איפה שאין גברים. יש נשים שאוהבות חדר כושר עם גברים, אז תמצאו חדר כושר עם גברים. יש נשים שלא אוהבות חדר כושר, אין בעיה, לכי לסטודיו ליוגה, לכי תעשי את זה בפארק, בשכונה שלך. לא בא לך לצאת מהבית? אין שום בעיה. כמעט כל דבר כבר אפשר לעשות גם בתוך הבית. אולי אירובי קצת קשה אם אין לך כאילו הליכון או משהו. אבל כן, כמעט הכל. את אוהבת יוגה ואת לא אוהבת לעשות את זה עם אנשים? יש מלא סרטוני יוטיוב, את יכולה להדליק ולעשות לבד יוגה. את עם עצמך. אני מוצאת, לי זה לא עובד לעשות את זה בבית. לעשות את זה בבית צריך רמה של משמעת עצמית מאוד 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 גבוהה, אבל יש אנשים שמעדיפים, לא רוצים שאנשים יראו אותם עושים ספורט, לא ילד, לא מתחברים, רוצים את השעה שקט שלהם. אני אישית לא אוהבת אימונים בקבוצות. אני שמתי לב שכאילו אחרי שניסיתי וזה, לא כל כך התחברתי לאימונים בקבוצות, למרות שזה סי הטרנד עכשיו, ובאמת הזמינו אותי לכל מקום אפשרי לבוא ואפילו לעשות בחינם, ופשוט לא התחברתי לזה. ואם אתה לא מתחבר, אתה לא מתמיד. אז אני מצאתי שהאימונים שאני הכי אוהבת זה עם מאמן אישי, ככה שזה מאוד מאוד מתורגת, שאני לא אפצע את עצמי בברך. אני יודעת שלכל, לא לכל אחד יש את התקציב לעשות אימונים אישיים, אז פשוט תמצאו מה שעובד בשבילכם, מה שמתאים לסגנון של החיים שלכם, המיקום שמתאים לסגנון חיים שלכם, אם אתם אוהבים לעשות את זה מול טלוויזיה או לא טלוויזיה. מוזיקה זה משהו שמאוד מאוד עוזר לי ומאוד מדרבן אותי בספורט באירובי, שאני לא כל כך אוהבת. אם אני מקשיבה לאירובי עם קצב כזה טוב, אז אני נכנסת לעניינים, ואני באמת כאילו משתדלת באירובי, כי אתם מכירים את זה שאפשר לעשות כאילו את המכונת סקי ולעשות אותו כאילו ככה, אפשר לעשות אותו ככה,
ממש להשקיע. אז אני עושה אותו לפי הקצב עם מוזיקה שאני אוהבת. אז מוזיקה באמת באמת יכולה להשפיע, במיוחד ריצות, דברים כאלה. אז תתארגנו כאילו על פלייליסט טוב, בגדים נוחים, אומייגאד, יואו, שכחתי להגיד את זה. תקשיבו, לי יש קטע שאני רצה, הכל מתחיל להתגרד לי, הכל. אז הייתי צריכה ממש ממש לחפש בגדים שכאילו לא מגרדים לי, שלא מציקים לי, שאני מרגישה בהם יפה. אם אתם הולכים לחדר כושר ואתם נורא נורא כזה self-conscious, כאילו מרגישים לא בנוח עם איך שאתם נראים, תמצאו בגדים שאתם מרגישים שמחמיאים לכם, תשקיעו אולי באוטפיט אחד או שניים שאתם נורא נורא אוהבים וחושבים שאתם הכי נראים פצצה ואתם כיף לכם לשים את האוטפיט הזה, זה גם יעזור לכם בלצאת מהבית וללכת לחדר כושר. אם אתם הולכים לחדר כושר כזה עם בגדים כזה של כזה טי-שירט גזור מהצבא וכאילו בוקסר של החבר שלך מהתיכון, אז את לא תרגישי יפה וכאילו זה לא יודעת, בעיניי זה כזה לא נותן מוטיבציה. אני חושבת שכאילו כן, אוטפיט ספורט אחד יפה וטרנדי וכאילו ושיק כזה ייתן לך תחושה של בא לי לשים את האוטפיט הזה, you know what I mean? נעליים, להשקיע בנעליים כמו שצריך כדי שלא יהיו פציעות, מאוד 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 חשוב. אני יכולה להגיד לכם שאני אותם נעלי ספורט כבר איזה 5 שנים, אני מתה עליהם. תשקיעו במשהו אחד טוב פעם אחת, אתם לא תצטרכו כל עונה להחליף. כדי שלא יתחיל לשעמם לכם, כל הזמן תעשו תרגילים שונים ותתנסו בדברים שונים. אני יודעת שהיה לי מאמן כושר, וואי אהבתי אותו, אבל הוא כבר לא מאמן כושר ולכן אני כבר לא איתו. הוא היה עושה לי כל פעם כל מיני דברים של איגרוף, וכל פעם הוא היה עושה לי עם חבלים וכל מיני דברים כאילו מגניבים כאלה, ואז האימונים איתו היו נורא נורא כיפים, כי כל פעם כאילו הייתי עושה פשוט משהו אחר לגמרי. So switch up the routine שלא יהיה לכם משעמם, ותרשמו את המשקולות, אם אתם עושים הרמת משקולות, או אם אתם רצים למרחקים, או כל דבר שאתם עושים כזה, תרשמו לעצמכם, או תזכרו לעצמכם כמה עשיתם, כדי שבפעם הבאה, וכל פעם אתם רואים שאתם עולים במשקלים, זה מה זה עושה מוטיבציה. אני יכולה להגיד לכם ש... המאמנת כושר שלי תמיד אומרת לי, יא, את עכשיו עושה 40 קילו, אשלי, את זוכרת שכשהתחלת היית על 9 קילו? ואני כזה, יואו, אימאלה, אני כאילו ממש מתחזקת, כאילו, זה משהו שלא רק בתחושה בגוף, זה ממש, המשקל כאילו עלה מ-9 קילו ל-40 קילו, אני עכשיו מרימה, וזה נותן תחושה של הצלחה וביטחון עצמי, ואתם באמת יכולים לראות את ההצלחה שלכם, את ה, איך אומרים, progress, תהליך שאתם עוברים ואת השיפור בתהליך שלכם. סליחה שאני כל הזמן מסתכלת לשם, פשוט שם זה הגינה שלי, וזה נורא יפה להסתכל מהחלון, אז סליחה שאני כאילו... לא איתכם, אני כאילו בחלון. אם זה עוזר לכם לקבוע עם חברה, אז תעשו את זה, אבל אם אתם מכירים את עצמכם וזה משהו שלא ירזיק מעמד, אז כאילו, אל תבנו רק על החברה, גם חברה יכולה להבריז לך, ואז את רואה את זה בתור תירוץ, למה לא ללכת לספורט היום. אז כאילו, תחשבו שזה אתם, זה רק אתם, ואל תחשבו טווח קצר, תחשבו טווח ארוך, תחשבו על בריאות הגוף, לא על זה שאני שונאת את הפרסומות האלה של הקיץ הגיע, הגוף מוכן. מה זה השטויות האלה? את לא תירשמי לחדר כושר בגלל שהקיץ הגיע והגוף עוד לא מוכן. הגוף שלכם הוא תמיד מוכן, זה שטויות, ושלא יכניסו לכם לראש שאתם צריכים להרזות לקראת הקיץ, שטויות, שטויות, שטויות. אבל אתם צריכים להיות בריאים תמיד. אז חדר כושר, תעשו פרסומות כל הזמן, למה רק לפני הקיץ? זה משהו עצבן אותי. יעדים קטנים, לא גדולים מדי, כדי שתוכלו לעמוד בהם, להרגיש תחושת ההצלחה ולהמשיך הלאה ליעדים הבאים. ותזכרו שההתחלה זה הכי קשה, ושאתם עושים את זה אך ורק בשביל עצמכם, והיחידים שיכולים להביא את השינוי על הבריאות שלכם ועל ההצלחה של התמדה בספורט ואורח חיים בריא, זה אך ורק אתם. אני מאמינה בכם ואני יודעת שאם אני יכולה לעשות את זה, תאמינו לי שאתם יכולים לעשות את זה. כל אחד יכול למצוא זמן לספורט. אני שונא את התירוץ הזה, אין לי זמן. אני ועידן האנשים הכי עסוקים ביקום, ואנחנו שנינו מוצאים זמן לספורט. עידן עושה אולי 3-4 פעמים בשבוע, אני עושה 4-5 פעמים בשבוע. כל אחד יכול למצוא לזה זמן. עם השלושה ילדים שלנו. אז אני אוהבת אתכם, מאמינה בכם, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ותגידו לי, תשתפו אותי עם הסרטון עזר, אם התחלתם לעשות ספורט, אם אתם מרגישים טוב עם עצמכם, תשתפו אותי בתהליכים שלכם, אני אוהבת אתכם המון המון המון, ואם אתם רוצים עוד השראה לזה, באינסטגרם שלי יש highlights עם מלא דברים בריאים שאני מכינה, כאילו מלא, לא מכינה מלא, אבל כל פעם שאני נזכרת לאיזה משהו בריא אני מנסה לשים שם, וגם אימוני כושר וכאלה אני מעלה מדי פעם לאינסטגרם לסטורי. אז אני אוהבת אתכם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי!